סיפורו של הבוקר הזה. והבוקר אנחנו שווים אל ספרו של דוקטור גדעון רון, בריאות נוסח סין, שיצא עכשיו במהדורה חדשה, והוא שזור מלבד הסברים מאירי עיניים על הרפואה הסינית, הוא שזור סיפורים ותיאור של התרבות הסינית. אז הנה אחד הסיפורים שנלקח משם. הטבע על פי התורה הסינית נמצא כל הזמן בשינוי. בעצם הדבר הקבוע ביותר בחיינו הוא השינוי התמידי, כך מהגגים הסינים, וכמה הם צודקים, כמה הרעים הם חיינו. אפילו הגורל, שהם בהחלט מאמינים בקיומו, הגורל יכול להשתנות. איך הוא יכול להשתנות? באמצעות הסין שנג, סין שנג, מחשבות הלב, מעשים טובים, מעשים טובים, מעשים טובים. אז הנה דוגמה לסיפור כזה, איך מעשים טובים יכולים לשנות את הגורל. לעיקר אחד בשם צ'אנג, ניבאו כי ב-30 במאי הוא ימצא את מותו באסון. כחודש לפני התאריך הנ"ל הוא פוגש במקרה בדרכו אישה בוכייה. בעלה חולה מאוד ואין ידם משגת לקנות את צמחי המרפא שהמליץ להם הרופא. נחמרו רחמיו של צ'אנג והוא הלווה להם את הסכום הדרוש. כאשר החלים הבעל החלוטין, שרו בני הזוג לעת ערב לביתו של צ'אנג כדי להודות לו. היה זה בדיוק ב-30 במאי. צ'אנג הסתגר בביתו מפחד אותו יום גורלי, עלה מוקדם על יצואו, ואז שהוא שמע שמישהו דופק בדלת, הוא קם ופתח את הדלת. בעודם עומדים בפתח ומשוחחים, נשמע לפתע רעש אדיר מכיוון חדר השינה, קיר הבית התמוטט בדיוק על מיטתו של צ'אנג. כך מעשהו הטוב של צ'אנג הציל אותו מגורל אכזר. מעשים טובים, מעשים טובים.